אני רגע מזכיר שמה אנחנו עושים. אוקיי? שנינו עם שריון, קצת יותר כבדים מהרגיל, ולכן שהוא תוקף, לימות שוב, צריכות להיות טובות, צריכות להיות חזקות. עולה, חפשתי, צריך לעשות את זה מיד, אני לא מחכה עם היד שלי כאן, אני אקח אותה בחזרה. ברח. תחי עוד. ברגע שתפסתי, קוראים שני דברים. אחד, אם שמתם לב, אני לא סתם תופס, אני תופס ומוריד. דיברנו על זה, עשינו קוביוואר. התפיסה וההורדה, נקודה חשובה בקטה. כי במצב הזה, תפסתי, יש קוזושי, המשקל שלו כאן, לידי. אם המשקל שלו על הרגל לידי, הוא לא יכול להרים אותה בליבור. מה שאומר שההתקפה תבוא מהצד השני. וזה מה שאני מצפה לו. עכשיו, תבוא ההתקפה. זה לא כך משנה לי אם היא תבוא עם פליטה, עם אגרוף. אני ממשיך לזוז. אוקיי? וסבכי כאן, זה חלק אינרנטי מהשלב הזה של הקאט. בסדר, בקאט הזה יש מספר שלבים, אני מפרק אותם עוד. אבל השלב הראשון הזה, בלמתי, בלימה השנייה תפסתי, סבכי, זה הדבר המיידי שאני חייב לעשות אחר. נמצאתי, אולי גם, כך שאני מעוד. המקטח הראשון של הקאט. עושה את זה לאט. בלמתי אחד, בלמתי שני. אני חייב להוריד. עכשיו, אם הוא בא מיד עם הבעיטה, יש שתי אפשרות. כמו שאני בולם. ככה, ככה, תלוי במנוחה שלי. או, אני גם יכול לזוז. תודה רבה. במצב הזה של הסבכי, לא תלוי במנוחה שלי. ממנה. הקאט הזו היא מורכבת, כמו שאני אסביר לכם, בכל מקטע יש את בעיית המרחק שלו. כשאני עושה את החלק הראשון, אם אני מאוד קרוב, אין לי מה להמשיך בקאט. אני יכול כבר לעבור למה שעשינו בקולוקיום הקודם, קוביוואר. אם הוא כבר קרוב, יכול להיכנס לקאט. הקאטה הזו ישימה, שהוא לא קרוב אליו, בחלק הראשון. איזה נראה מה קורה בחלקים האחרים. המחק שלנו עכשיו הוא אחר. בגלל שעכשיו המרחק שלנו הוא כזה, הוא יכול לתת לי לדרוף. אם אני כאן, שוב, אני כבר לא צריך לחכות הרבה. אני כאן, אני חשוף, אז אני כאן אחת. ואז כשנותן את הדרוך, אני עובר מיד לאחיזה. אנחנו בעצם עוברים למקטע השני. הייתי במרחק שמאפשר לו לבעוט ולתת את רוב, ואני עובר מיד, ארבע, אחד, כן, כן. זה בעצם מה שאנחנו עושים. אחד, אם באמת תפסתי בטווח כזה רחוק, אז אם אני מוריד בהתחלה זה מה שמקרב בינינו. התחושה שלי זה שאני לא מוריד בהתחלה. אני מחכה לו פה שהוא יבעט, ואז אני מוביל תוך כדי שאני זז. עכשיו, כשנותן אגרוף, אני יכול להמשיך את הקופדקיות. יש כאן מתח שהוא לא יכול בכלל לפגוע בי עם הצד הזה. ואז יש כאן מתח. ובעצם מה שקורה זה פחות, אני חושב, הובלה לתוך האגרוף, אלא עכשיו כשנותן אגרוף, אז אני פשוט מחליף. מהמתח שיש כאן, אני מחליף ליד השנייה.
אתה מתכוון שכאילו אתה זז, יש לך במשיכה, אתה כבר כאילו הולך קדימה? שהתנועה היא לא, יש את זה, זאת אומרת, זה תנועה מעגלית כזו, ופה יש תנועה חדה, שעוברת כאילו שחרור כמו שחרור שקפיץ. שהוא נמצא פה, אני יכול לתת לו, אני יכול להמשיך את הלחץ כאן, ואני יכול לשחרר, וישר לקפוץ את זה. נורא קשה לו להבין את הטווח, אני חייב לנסות לפגוע בו ולהתכוון בכל כניסה. אני ממש נעמד, אני מנסה להבין אותו. לאחד לא להבין את הטווח, הוא פשוט לא להבין את הטווח. זה יעמד, פעם אחת. אם אני לא מפעיל לחץ לפני, ואני כאן, אם אני מחכה לביתה שלו, אני לא אצליח בחיים להתפצץ. אני חייב בשנייה שאני רואה אותו מרים לרעב רגל, להזיז אותו. כל זה פשוט במיץ גם. ממש פה, ממש. איך שאני רואה את זה, אני מעיר אותו. אולי זה שילוב ביחד. רגע, יש בעיה אחת, מה שאתם עושים, זה קצב. קצב שלך לא נכון. אתם מחכים יותר מדי לביתה. כשמישהו תוקף, הוא לא תוקף, אחת, שתיים, חכה, זה לא ילד. לא תראו את זה אף פעם בכלל, בצורה הזאת. אולי, אולי, תראו את זה, בווריאציה כשאני עשיתי את זה. ואז באיזשהו שלב הוא עושים משהו. אתם רוצים לעבוד על הנקודה הזו, זה חייב להיות הרבה הרבה יותר מהיר. עכשיו אני תוקף את זה, בסדר? אני עושה, אחת, שתיים, תרדו תמרח, אם לא תרדו תמרח. שאלה אם שריון אתה יכול לעשות את האופס. זה לא יראה שאתה יכול לעשות ככה, תראו את זה משריון. אבל הנקודה היא שהקצב הוא שונה. בסדר, אני אעשה את זה עכשיו, אחת, שתיים. בסדר, היית חייב לדוד עכשיו. אחד, הקצב צריך להיות יותר מהיר. אין מה לחכות בסוף, אני שומר על אותו רטר של תנועה. אחת, שתיים, שלוש. לא מחכה. לדעתי, זה יהיה פחות ישים אם תחכו. אלא אם כן אמר, הולכים על הכיוון שברגע שתפסתי, אם אני עושה את זה, פה יש לי זמן. יש תפקיד פשוט לשני הצדדים, והתוקף, אתה לא צריך תפקיד לא כמו שצריך, לשמור על הקצב של ההתקפה. אחרת, אנחנו נראה לקטה שהישימות הקרבית שלה היא פחות טובה. ולפחות שאני עובד על קאטה, אני מנסה לחשוב בסוף מה המטרה. המטרה היא לראות איך זה עובד ורנדום. במקטעים שונים, אני יכול לקחת חלק כזה של הקאטה, חלק אחר. בסוף המטרה זה יעבוד ברנדום. לכן הקצב של הקאטה מאוד חשוב, של ההתקפה. כאן, אם אני לא זז הצידה, אז הוא לא מוכן להוציא ביתה. זה דבר ראשון. דבר שני, אם אני זז הצידה, הוא חייב לעשות איזה פאוזה ושיפט בגוף שלו ולא להתקיף ישר קדימה. גם פה, הוא לא שתבין אליי. גם אם לא הייתי זז, זז כמו ארבע. עכשיו אני צריך לעשות משהו עם הגוף שלי כדי לכוון את הביטה אליו, אם אני אמשיך פה. יקחת לי את היד ויפין אותי. אין לי טעם. כשבן אדם זז, להעיף בעיטה קדימה. אני חייב לעשות איזה פאוזה קטנה, ושיפטי מאזן. נהיה. בדיוק לאן שהוא זז. ככה אני חושב שהתזוזה והטיימינג והכיוון של הרוקה פוס. ומה שמעניין אותי זה שאני שולט בצד אחד ותוך כדי התקפה שלו מנצל את זה לעבור לצד אחר. אז זה הכל טוב, אבל כדי לתרגל את זה פוס.
בעיטה. ואז נעשו לך. בגש אחד, אני לא סתם תופס, יכול להיות שזה בסוף מה שיצא. אבל אני לא מכוון לזה. אני מכוון להכניס את הבושי שלי בנקודת התורפה. למה? כי אני רוצה להוריד אותו באמת, שיכב לו. בסדר? עכשיו, אם אני לא אלחץ, כנראה לא אלך. יכול להיות שגם אם אני רק אקפוץ, זה יהיה בסדר. אבל אני, בנינג'יטו, אנחנו אוהבים לעזור לדברים לקרות בזה. אז אני מכניס את הבוהן לנקודת התורפה פה ומוריד אותו. עכשיו, נחזור עוד פעם עד השלב הזה. כאן, מה יכול לקרות? שתי אפשרויות. אם אני מספיק גדול, חזק, יותר טוב ממנו, הוא לא מצפה לשום דבר, אני פשוט ממשיך. מוריד אותו. אבל מה קורה כשהוא לא נותן לי? התחלתי לעבוד בצד עם... בוא. יותר גדול ממני, אם לא שמתם לב. אוקיי? עכשיו, כשאני עושה את הקטע על מישהו כזה, מעבר לאינסטינקט הבסיסי לברוח, אחד, שתיים, אז תשובה, כשאני עושה את זה, נו, הוא גדול, זה קשה לי, ראיתם, הוא בקושי זז, הוא מתרומם, ואז זה. יש סטה, קטע מניחה שההורדה הזו לא תצליח. פשוט מאוד, הקאט המניחה שזה לא יעבוד. ובגלל זה, ההמשך שלו. זה לא מקרי, ככה אי אפשר, גם אי אפשר לשנות זמן ככה. זה לא באמת קורה, חוץ מבעי כאילו. זאת אומרת, הוא ישר אפשר, זה לא קורה. פשוט לא, אתה לא יכול להחזיק מישהו בצעקה. אתה יכול להחזיק אותו ככה. או, אתה מחזיק את הכתף ואז הוא לא יכול לעשות את התנועה. ככה אני מחזיק אותו, אני מחזיק אותו פה, הוא לא יכול למשוך את היד, כי הוא לא יכול להפעיל את הכוח החזק שבא מהכתף. כי זו את המשיכה החזקה. אוקיי? מהגב ומהכתף. אני מחזיק אותו, הוא לא יכול למשור. זה תנועה אחת. דבר שני, זה האוסוף הגבי של בסוף. על בן אדם גדול, אני לא חושב שאפשר לעשות את זה, גם לא עם הקוזוס הזה שהוא מתרומם. זה חייב להיות משהו על הרגל. אני מחכה שהוא יזיז את הרגל. אם הוא לא מזיז את הרגל, בן אדם גדול לא ייפול מזה. זאת אומרת, זה לא מספיק שהוא יתרומם, ואז הוא כאילו הלך אחורה, ואז אני נכנס. אני נכנס לו לרגע. ברגע שהוא הניח אותה, אחרי שהוא הרים אותה. נעשה הערות. פוס. עסקנו הרבה בחלק השני, או בשלישי של הקאט, הרצף, ואחר כך הטייק דאון. אני רוצה להתייחס רק לעמידה בהתחלה. קצת התאמנו על זה בקבוצה, על הקינה. אני מתייחס לזה בשתי רמות. אחד זה ברמה של הגנה עצמית. אם מישהו ניגש אליי, ועכשיו אני בסיטואציה כזו מלחיצה, אז יש לי כמה דרכים לעמוד מולו. דרך אחת זה לעמוד בבובי, שזה
קומון, כן, כמו שיוסי וגם עצומי אמר על הדבר הזה. בוא, קדימה, עכשיו אנחנו הולכים על זה. ויש לי אפשרות של להגיד, מה קרה, עזוב אותי, כאילו, למה אתה תוקף אותי או משהו כזה. טכניקה של סביבות הקטנה. טכניקה של סביבות הקטנה. כן, אז אני עומד ועומד, רק פותח ידיים, אל תיגע בי, עזוב אותי, מה קרה ברמה הזאת. אבל ברמה הזאת זה לא מספיק, אני עומד ואז אני צריך משהו. אז בתור התחלה, מבחינה רגשית, אני חושב שזו עמידה טובה, זה מאפשר לי לנשום עמוק, אוקיי? לנשום עמוק ולהסדיר את הרמות האדרנלין שלי. תראו למשל סילבה, לפני קרב, תמיד נעמד על הכלוב, עומד ככה, ואז הוא כבר בעניין. אז הדרך טובה להתחיל, אם אני לפני מכות, לעמוד, לפתוח את האוויר, ואז לעשות משהו. אז זה ברמה של הגנה עצמית. אם מישהו ניגש אליי, יכול להיות שאני נעמד, ואז כשהוא תוקף אותי, אני יודע מאיפה התקפה תבוא, כנראה תבוא מלפנים. אם אני נעמד מאוד סגור אליו, אז אני לא יודע מאיפה התקפה תבוא. החבר'ה שמרביצים טוב, הם בדרך כלל אלה שלא עומדים ככה. אלה שנעמדים ככה הם מאוד סגורים וקשה. אם אני יודע להרביץ מכל מצב, מכל העמידות, מכל האפשרויות, אז זה נראה יותר טוב. זאת אומרת, לא להגן על הפנים, כמו שזה המיתוס הבסיסי ביותר בהגנה עצמית, לשמור על הפנים, אלא להפך, אני פותח כדי לדעת מאיפה ההתקפה מגיעה. אז אני מסתיר את הנשימה, ואז ההתקפה כנראה תבוא מכאן, יד, רגל, לתפוס אותי, אני לא יודע מה. אז אם הוא תוקף עם יד, אז תראה לי בלימה או בלימה וכניסה או קאטה שעשינו עכשיו. Okay, אז זה פותח את החלק הקדמי. Okay, מסדיר את הרגש ופותח את החלק הקדמי, ואני יודע מאיפה ההתקפה תבוא. זה מאוד חשוב בהגנה עצמית. אם אני לא יודע מאיפה ההתקפה תבוא, את הראשונה אני אחטוף. Okay, אז אני רוצה לדעת מאיפה זה בא. ברמה של רנדורים, אני רוצה להכניס הירה לתוך רנדורים, בדרך כלל אנחנו לא עומדים ברנדורי ככה, עומדים אחד מול השני, אולי כשהוא זז ואז אני קצת משנה את הזווית מולו, אבל בדרך כלל אני לא עומד הירה, אני עומד עמידה כלשהי עם הידיים למעלה, ואז צריך להשתמש בעמידה הזאת, שוב לפתוח כדי שהוא ייכנס למלכודת. אם אני עומד כאן, אין מלכודת, הכל סגור, אני לא יודע מאיפה זה יגיע, הוא יצא ברצף, אם אני אגיב מהר, טוב, אבל אם אני מתחיל בעמידה, פותח לעירה. עכשיו הוא יודע לאן לתקוף, כשהוא תוקף, אני אעשה משהו. אז רק את זה בואו נתרגל, דריל רנדורי. אני מתחיל בעמידה רגילה, פותח לעירה, הוא מבין, הוא תוקף. דריל לעמידה, פותח לעירה, זה יכול להיות לעתיזה בסופוגרי, זה יכול להיות לבלימה, להתקפה, אבל רק את ההתקפה הראשונה הזאת. עמידה. לפני סיום, זה עוד לא הסיכום, תכף נעשה איזשהו סיכום. דבר חשוב, עבדנו עליו בקולוקיום הקודם, תנו את הדעת עליו גם פעם. איפה הסינקופה? זוכרים, דיברנו על זה הרבה מאוד. אז פה גם יש סינקופה. לא, זה לא שומעים אותך. השאלה שלי זה איפה הסינקופה. יש תשובה כמובן, והסינקופה היא בסוף. ומה חשוב בעצם בסינקופה שלנו בסוף? זה שאחרי שעשינו את זה, ב-1, 2, 3, 4, 5, עד עכשיו אני באותו קצב. כאן באה הסינקופה. כשהוא קם, אני חייב לשנות את הקצב. אחת. ניצלתי אותך בזמן. הייתה התקפה רצחנית, אבל היה אחת. תראו, נקעת מורכבת, דילגתי אותה למקטעים. כל אחד מהמקטעים האלה, יש לו משחק של מרחק. והמשחק של המרחק בעצם אומר לי אם אני ממשיך בקטה או לא. זאת אומרת, אני מציע לכם לאמץ לקטה הזו, אולי גם לאחרות, שיש לנו פה איזשהו סט של תנועות
עם נקודות יציאה. שלא חייבים להמשיך אותה. ושאלה אם אני ממשיך או לא ממשיך, זה נטר. תלוי במשחק, אולי בעיקר תלוי במשחק. אז כשאני מתחיל את הקאטה, יש לנו את הנקודה הזאת. אם אני מאוד מאוד קרוב, אני כבר פוף, לא באמת חייב לחכות שהוא יעשה סיבוב, זה לא כזה טבעי. או אני אעשה קובי וואח, כשאתם מקולוגים בקודם. כן שאני קרוב, אבל אם אני רחוק יותר, אני ממשיך. שובה, גם פה. אם אני מאוד קרוב, כל מומן שהגיע עד מצב של פשוט צורה הזאת, כל צלום יותר. אם אני רחוק, זה עוד אחד. עכשיו מכאן, שוב, אם אני מאוד קרוב, הצלחתי לתור מנוף כמו שצריך, אני ממשיך, אני מתקדת יציאה, לא קל להמשיך. לא הלך. הייתי רחוק, משכתי, הוא ברח לי, ואני ממשיך עם הקאטה. תחשבו, יש לנו רצף של תנועות, שכמובן הרצף הזה בצורה הזאת לא יצא ברנדום. וכל אחד מהמקטעים, ועוד איך כן. וכל אחד מהמקטעים האלה, השאלה מה אני עושה, אם אני ממשיך בצורה הזאת פחות או יותר כמו בקאטה, או לא, מאוד מאוד תלוי במרחק שלי. ואני חושב שאמרתי את זה בכל קולוקוויום, אני אגיד את זה גם עכשיו. קאטה, א' ב' של קאטה, זה המרחק שלה. המרחק שלי מהיריב. היא עובדת במרחק מסוים. הקאטה הספציפית הזו גם עובדת במרחק מסוים. פה, בגלל שהיא מורכבת, כמו שאמרתי, יש, נקודות יציאה, שבהן אם אני סגרתי את הדבר, בטווח אחר מהדבר, מההמשך של הקאטה, אני לא חייב להמשיך אותה. אני יוצא למה שיותר טוב לי, יותר נוח לי, לסיים בו באותו שלב. אז עם התובנות האלה שלי, אני חושב שאנחנו נסיים. תודה רבה.